כיף לפגוש בעלי חיים, לא? לפעמים אנחנו רוצים להתקרב ולגעת בפרה, בחתול, בעז או בחמור, ולעיתים קורה שגם הם רוצים לגעת בנו. אבל לפעמים בעל החיים ואני לא מתואמים. למשל, קרה לכם פעם שפגשתם כלב גדול שאתם לא מכירים. במקרה כזה הייתם רוצים לשמור מרחק, לא? לעתים קרובות גם בעלי חיים מעדיפים לשמור מרחק מאיתנו. אבל כשהם סגורים בכלוב או כשהם קשורים, אין להם אפשרות לשמור מרחק שנוח להם. לא נעים. אז מה לעשות? איך אפשר לפגוש בעלי חיים ושכולם יהיו מרוצים? יש לי סיפור קטן שיכול לעזור לנו לחשוב על זה. כשהתחלתי לעבוד בחוות הצלה עם חמורים, סיפרתי על זה לכל העולם. יש לי אחיינית שאני אוהבת מאוד, רותי. וכשרותי שמעה שאני עובדת עם חמורים, היא התלהבה וביקשה לבוא לראות אותם. ואז היא אמרה לי, תמיד רציתי לרכוב על חמור. אני יכולה לרכוב עליהם? בבקשה, בבקשה. היה לי קצת לא נעים. חשבתי אז במיוחד על צופי. צופי הוא אחד החמורים הזקנים שלנו. הוא מבוגר פי 2 או 3 מרותי. במשך רוב החיים שלו הכריחו אותו לעבוד קשה מאוד בסחיבת מסעות. התייחסו אליו רע עד כדי כך שבחודשים הראשונים בחוות ההצלה הוא רק ניסה להתחמק מאנשים. במשך חודשים דיברנו לידו בשקט, בלי תנועות חדות, והבאנו לו אוכל מיוחד רק כדי שיבטח בנו ויפסיק לפחד. אז בואו נחשוב עכשיו יחד. כשילדה או ילד פוגשים חמור, או אולי סוס פוני, איפה זה קורה? ומה הילדים מצפים שיקרה במפגש כזה? לפעמים עדיין רואים חמורים שגוררים עגלות כבדות ברחוב, ונדמה לי שאף ילד לא מתקרב אליהם. ילדים מתקרבים לחמור בעיקר כשהחמור נמצא בחווה, שמציעה ללטף ולהאכיל את החמור, או לרחוב על הגב שלו. עכשיו, בואו נתקדם יחד ונניח שחמור מסוים לא רוצה שיגעו בו, ובטח לא שיתאפסו עליו. איך הייתם יכולים לדעת אם הוא מרוצה או לא? מי שלא מכיר חמורים לא יודע לקרוא את ההבעות שלהם בתנוחות האוזניים או הצוואר, אבל כולנו יכולים להבין בקלות למה מתכוון חמור כשהוא מתרחק מאיתנו. וזה משהו שחמור יכול לעשות רק כשהוא לא קשור, כשהוא לא סגור במקום קטן מאוד וכשהוא לא רעב ומקווה שמישהו ייתן לו אוכל. בקיצור, כשחמור חופשי יש לו יותר אפשרויות בחירה, וכך קל יותר להבין אותו. דרך אגב, ידעתם שבישראל אפשר לראות חמורים חופשיים לגמרי? זוהי הדרך הכי טובה להכיר אותם. אלה הם חמורי בר שנקראים פראים, והם חיים בנגב. הם לא יבואו לאכול לכם מהיד ולהתלטף, ובטח שלא ייתנו לכם לרכוב עליהם. אבל תוכלו לראות מה הם באמת בוחרים לעשות. צופי לא חופשי עד כדי כך בחוות ההצלה שלנו. אחרי החיים הקשים שהוא עבר, הוא זקוק לעזרה שלנו בתוך החווה, לא בטבע. אבל יש אצלנו מספיק מקום ואפשרויות כדי שצופי יראה מה חשוב לו, כמעט כמו חמור חופשי. להיות לבד או לבלות עם האתונות המבוגרות שלנו, לרבוץ בצל, לחפש לעצמו אוכל או להתרוצץ. אני שמחה שהוא כבר לא פוחד מאיתנו, ולפעמים הוא ניגש מרחוק אל כמה מחברי הצוות של החווה. בשטח גדול ופתוח, בעלי החיים יכולים לבחור אם לגשת אליי או לא. לכן, כשצופי ניגש אליי, אני יודעת שהוא באמת רוצה. אז מה אתם חושבים? יש לדעתכם דרך לפגוש בעלי חיים, כך שגם אתם וגם בעלי החיים כולם יהיו מרוצים?